So we'd like to invite to the stage Kululam. במקומות בלתי צפויים, שהם סוחפים קהל של אלפים, מצליחים מובילי מיזם כולולם במשימה שבימינו נראית בלתי אפשרית, לאחד את הקצוות השונים בחברה. Musical harmony can inspire harmony in humanity. אז בזמן שאנחנו כאן שרנו יחד בעברית, צבר לו המיזם קהל בינלאומי. השבוע הביא המיזם את מוביליו, מיכל שחף, בן יפת ואור טייכר, לניו יורק. שם הם זכו בפרס אסיה גיים צ'יינג'ר, והיו לישראלים הראשונים שזכו בו. כנס מאוד מיוחד, והיה כמו לפגוש הרבה מאוד אנשים מאוד משפיעים. נתנו בסוף האירוע בעצם פעימה מפעילות כולולם. ובעצם העמדנו את כל הקהל על הרגליים ושרנו ביחד איתם, זה היה פשוט מדהים. את הפרס היוקרתי שגם זכה לכינוי הנובל של אסיה, קיבלו מלבדם עוד 8 זוכים וזוכות, בהם מחלצי הנערים מהמערה בתאילנד וראש ארגון הקסדות הלבנות בסוריה. היה שם ביל קלינטון, ראש ממשלת אוסטרליה, או שר החוץ של אוסטרליה, קרלן קנדי, כל כך הרבה מכובדים, ובסופו של הערב גם עומדים ושרים איתנו. זה אני חושב באמת הייתה התרגשות ודבר שהוא יוצא דופן. מארצות הברית ימשיכו השלושה לדרום אפריקה, ובפעם הראשונה יצא המיזם מתחומי ישראל. אנחנו הולכים לשיר שם באנגלית ובזולו. הרצון שלנו היא לא לבוא לעשות אירוע וללכת, אלא לעשות שם עבודה ופעילות לאורך שנה שלמה ואפילו יותר אפשר. הציניקנים בוודאי ירימו גבה ואיתהו כיצד כבר יכול מיזם מוזיקלי לאחות את הקרעים בעידן שבו נראה כי בכל מקום הם רק הולכים ומעמיקים. את התשובה אפשר למצוא בין התגובות הרבות שמגיעות על יוזמי כולולם. הרבה מאוד אנשים ממדינות ערב ופתאום הם שמחים לראות את הפנים האמיתיות של ישראלים ולראות ולהבין ישראלים באור אחר ממה שהם ראו עד היום. Oh.